בוקר טוב לכל החברים שמצטרפים, קריאת התורה, פרשת מטות מסעי, פרשות מקובעות, נדמה לי 215 פסוקים אם אני לא טועה, פרשת הכי ארוך. קומם השמו יחדיו רוממו אדוני אלוהינו השתהבו לנו מרגליו קדושו רוממו אלוהינו קדוש אדוני אלוהינו אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך. בוקר טוב לכל החברים, שידור חי ישר מרמת אביב, קריאת התורה, פרשת מטות מסעי, להצלחת כל עם ישראל, הצלחת רבי מימון היקר, השם ישמרכם. הגבהת התורה, פרשת מטות מסעי, כל מי שמצטרף תשתפו חברים, נגדיל תורה ונאדיר. וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, על פי אדוני ביד משה, על פי אדוני ביד משה, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, תורת אמת נתן לנו, ברוך השם. כהן בכבוד, עלייה ראשונה, כהן. לי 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 ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר באנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני ברוך שמו נותן התורה. אמן. וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור, זה הדבר אשר ציווה אדוני איש כי דור נדר לאדוני או אישה בשבועה לאסור ישר על נפשו לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה ואישה כי תדור נדר לאדוני ועשרה ישר בבית אביה בנעוריה ושמע אביה את נדרה ושרה אשר עשרה על נפשה וכן ישלח אביה וקמו כל נדריה וכל ישר אשר עשרה על נפשה יקום ואם איני אביה אותה ביום שומרו כל נדריה ושריה אשר עשרה על נפשה לא יקום ואדוני יסלח לה כי איני אביה אותה ואם היו תהיה לאיש ונדריה עליה או מבטא שפתיה אשר עשרה על נפשה ושמע אישה ביום שומו וחריש לה וקמו נדריה ועשריה אשר עשרה על נפשה יקומו ואם ביום שמו האישה יני אותה ואפר את נדרה אשר עליה ואת מבטא שפתיה אשר עשרה על נפשה ואדוני יסלח לה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני ברוך שמו אמן התורה אמן. לליבי ולרבות ושווי אבות דין אבות צווי אבות השם הטוב אמיר בן עליזה הכהן הוא אשתו בניו ביתו, אביו, כל הכל וכל אשר ראו שעברנו כל נבואות תורה, שר זה היה כזה וכל מקום אשר לא תיבוא לתורה. אמן. שר תורה, תבור מה זה, תמנחת מהילדים. אמן. כן יהי רצון ונאמר אמן. אמן, חזק וברוך. שלום לבן דודי, שצח ואדמון, שלום לך. שלום לבן דודי,
שלום לבן דודי. ברוך אתה אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני. ברוך הוא ברוך שמו. אמן. נדר אלמנה וגרושה כל אשר אסרה על נפשה יקום עליה ואם בתשעה נדרה או אסרה איסר על נפשה בשבועה ושמה אישה וחריש לה לא הניע אותה וקמו כל נדריה וכל איסר אשר אסרה על נפשה יקום ואם אפר יפר אותם אישה ביום שומו כל מוצא שפתיה לנדריה ולאיסר נפשה לא יקום אישה אפרם ואדוני יסלח לה. חזק וברוך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שנתן לנו תורתו תורת אמת וחיי עולם נתן לתוכנו. ברוך אתה אדוני. ברוך הוא ברוך שמו. אמן. ברוך אתה שם הטוב. עם לוי בן רחל. הוא, אשתו, בניו, כלותיו. אמן. אמן. כלותיו, כל אשר. אבו שאני אמרנו כל אחד לא לבוא לתורה ישראל זה הקדום וכמה שעות גם לתורה. אמן. וגם את החבר משה קצב. שעכשיו נמצא באמריקה. חסר לנו פה. ולשמור אותו בכל מקום. אמן. בריאות איתנו, חסר טובה. אמן, הוא חסר לנו, חסר. אמן. השם ישמרהו. נסע לשלום ויחזור לשלום בעזרת השם. למטרם כל יציר נברא לנסע ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני. ברוך הוא ברוך שמו. אמן. כל נדר וכל שבועה תישא לענות נפש אישה יקימנו ואישה יפרנו ואם אחרש יחריש לה אישה מיום אל יום והקים את כל נדריה או את כל עשריה אשר עליה הקים אותם יחריש לה ביום שומו ואם אפר יפר אותם אחרי שומו ונשא את עוונה אלה החוקים אשר ציווה אדוני את משה בן איש לאשתו בן אב לביתו בן אוריה ותביאה. זק וברוך. ברוך אתה אדוני. ברוך שמו. ברוך הוא ברוך שמו. אמן. אמן. ידע, יתקדע, שמעבר. אמן. אמן. אמן, יהי שם רבה, מבורך לעולם ועולמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתמון קודשה וריחו. אמן. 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 גילו נשמה לאישה. אישה. דוריסטי כבר חתום בתחילו הרחל לי ואהבת סעידה. רוח השם תניחנה בגן עדן. הן בכל מות יצא לשוכבות אימן. בכלל, זהו בחדי רצון נורא. ומשביח רבותינו במצח יעקב את השם טוב. ציפור הבת מננה וגם אבנר בן אסידה. טוב, אדם, נותיו. משפחת שרון. אמן. כל
כל הקהל הקדוש, ברור שהלבנו כל לכבוד טוב, ישראל זה הקדוש במקום שלו, תיבול לטובה. אמן. אמן. כן יהי רצון ונאמר. אמן. שהישרת אנחנו את עוד לא שם בשמן טוב. אילו נשמע לאיש. אילו עמד ים אבל דומר. לכם הכל עוד יחוס, יכול לכם הנפשות שזה נפטר שם בן אברהם, ישר, כהן בן רחל, שהיום פקודת שנתו. שלמה בן סעוד. שלמה בן בסיה, שמחר פקודת שנתו. יעקב בן חנן. שלבת. סוניה בת קמילה. כמו בן פרחה. אלי בן חנה. קרלו בן קמילה. יפית בת לאה. אריה בן תופחה. אליהו בן יפה. גם נפש. נשא קריסי בת רוזה גיטה. משה בן שושנה. גן שמחה ניקול בת מטילדה. שבוע פקודת שנתו. אלן בת נזיר אמרו, אבנר בן אסילה, דוד בן פרחה. מי מתחלב? חיים נתן בשר הפורטונה, דקה חיים בבית. רוח השם דניכם בגני דני וכל מיני ישראל השחורים, אמר בכלל הרבה זכות, לכן ירצון. רועי בן דליה, בן עומה, רועי בן ירדנה. וישמור בן צורת פנס השבוע של הילדים, משה חיים בן יבקע, פנס השבוע פה את... אלון מנדלסון, בן קלרה, חיה, שזכות התורה והתפילות נגן באדם. אמן. תראו את הפרנסה טובה, אמן. זה דהם. אלון, שיזכה לחופתו בקרוב. אמן. ולילול נשמת אביו שלמה בן בסיה, שמחר פקודת שנתו. אמן. זכות התורה והתפילות נגן באדם. כן יהי רצון ונאמר. אמן. שבי אבותינו ורצון יעקב ירשמו את צוב ירפא. זכירו את החולים. רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. ש... קורונה תישאר רדומה. בריאות הנפש, בריאות הגוף בעזרת השם, נפתלי בן סימה. חן בת פנינה, התאומים בעזרת השם. בעזרת השם, לברית מילה בקרוב. היום אני הולך לתקוע מזוזות אצלם בעזרת השם. אין נערפן עליהם, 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 אין נערפן עליהם. זו לבתיהם בשלום וכן יהי רצון ונאמר. לתקוע כמובן, לקבוע מסיסות. וישמור ונצור את כל הקהל הקדוש. את כל המשתתפים. כל המשתתפים בשידור וכל המשתפים. הם, נשיהם, ילדיהם וכל אשר יעשו את התורה תגן באדם. אמן. תהיו את עדן הפרנסה, תמצא ברחמה שדיהם. אמן. מי שצריך חתונה יזכה לחתונה בקרוב. אמן. להרחיה וקיימה. אמן. עדות קלות. אמן. ילדים בעזרת השם בריאים ושלמים. הצליחו, כל הילדים יצליחו לנצל את ימי החופש ללימוד התורה. אמן, בעזרת השם, שיתחזקו. שיעורי ילדים, ההורים בעזרת השם גם כן נצלו את החופש ללימוד תורה. אמן. להצלחה ולעלייה מעלה מעלה. אמן. זכות התורה תגן בעד כולם, בריאות איתן, הפרנסה טובה. אמן. אין יהי רצון ונאמר. אמן. גדול אדוני מולנו זרע קודש לליזה איילה בת אורה ראית צייר בוקר טוב רפואה של חנה למוריס בן נג'יה וכל חולי עמו ישראל מוניק ביטון בוקר טוב יהודית כהן ברכה והצלחה הירית צייר עזר, ברכה והצלחה, מילקה דויץ', ברכה והצלחה, כל המשפחה. תודה רבה לרב יהודה שלג שליטה שמברך אותנו כל שבוע, ברוך השם, בקריאת התורה, וקורא בעבורנו בצורה נפלאה, ברוך השם. וביטן קליין, בוקר טוב, רחל יפרח. הללויה. זה רבה קיימה לאוסנת בת חנה. תזכור כל מלכותך, עמותך של הסלע, ייתן לך... הוא תפעל לך בוקר טוב. אלין שמחה בוקר טוב, זוג חנה בת אסתר טיטי. שלמה בן אביגיל, זוג ארון שורש הנשמה בעזרת השם. אור הזוהר, ברכה והצלחה, תשובה שלמה בעזרת השם. רותי דמרי, לאושרת בת רות, בריאות פרנסה טובה. אנה סופר, ברכה והצלחה. לשמואל בן לונה, היום בניתוח בעזרת השם. מריה סבוק, בוקר טוב, ברכה והצלחה. קדוש, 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 אלומץ, אלומץ, דורית רחמים, בוקר טוב, ברכה והצלחה, רינה יעקב, רינה בת מרים, כל הישועות בעזרת השם.
שרה בר קיימן למירב בת דליה, בעזרת השם, אסתר בן שמחון, ברכה והצלחה, תבורכי מפי עליון. רותי דמרי, בהצלחה, ברכה והצלחה, לפלינה כהן, פרי בטן לחגית בת אסתר. כן חברים, כל מי שמצטרף, רואה את השידור מעכשיו, תשתפו חברים כמה שיותר, נגדיל תורה ונאדירה. אדוני הושיע, המלך ילל במקורנו. איריס בת מרים, אברהם בן חנה, בעזרת השם, ברכה והצלחה. יפה מוטי זוארץ, רפואה שלמה, רפואה לאלין, שמחה בת אסתר. וליאן שרה, לזיווג משורש הנשמה. איריס יוטרית לבן בן איריס, הצלחה בכל. שם בן הייתי מצליח לך, לבדוק את השם בן. אולי שם, מוסיף שם אולי. בזמן קרבים עומד, השם הרבה מבורך לעולם ועול מעל מיה, יתברך ושתבר מקודשה ברכות. אמן. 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 ושולם סליחה וכפרה ורווח והצלה. רחלי גרזי מברכת את הרבנית לאה קוק, אלנה רפנה לה, הקדוש ברוך הוא ישלח לה את מלאך רפאל, רפואה שלמה בעזרת השם. אנא תביטן, ברכה והצלחה, שכל הבקשות והתפילות יתגשמו לטובה בעזרת השם. הנה יוסי היקר שלנו. רפואה שלמה לרותי בת שפיקה. והנה יעקב, בעזרת השם, נזכה לגאולה שלמה. רותי דמרי, שכל משפחתך יהיו בריאים, אושר, שמחה. הדר מוזון, הדר סמדר בת יהודית, רפואה שלמה במהרה בעזרת השם. זהו חברים, נשק את הפרוכת, שיהיה לכולם ברכה והצלחה בזכות התורה הקדושה שלנו. הכל רשום בה, הכל כתוב בה, נגדיל תורה ונאדירה. כל מי שיצטרף, תשתפו חברים, שיהיה להצלחת כל עם ישראל בעזרת השם, שנשמע רק בשורות טובות, שיהיה שבוע טוב, שבוע מבורך, כל הישועות. אוהב אתכם חברים, ביי.